מקווה שאתם שומעים אותי באולפן, יש פה המולה, המולה גדולה מסביב לכרמל שם, הכהן. כרמל, אנחנו פה בשידור חי באולפן וויינט. מה יש לך להגיד לתושבי רמת גן בערב המדהים הזה מבחינתך? רמת גן יוצאת לדרך חדשה. הציבור אמר את דברו, הציבור ניצח, רמת גן ניצחה. אמת ניצחה שקר, האידיאלים ניצחו את כל האינטרסים, החזון ניצח את העסקנות, יש פה ניצחון אדיר של הדמוקרטיה. מי שראה מה שקרה כאן בחודשיים האחרונים ברמת גן, ומה שקרה היום במערכת הבחירות, היא מערכת פייק ניוז שמעולם לא קרתה במדינת ישראל כנגד איש ציבור שהתמודד במישור המוניציפלי. לא רק ניצחון בבחירות, יש פה ניצחון של הצדק, החל מהבחירות הקודמות ועד היום. כרמל! זה עוד כמה שעות ייגמרו גם המילים וגם זמן הדיבורים, וחלה עלינו חובת ההוכחה. יש עלינו אחריות כבדה על השותפים שלי, שותפים הבכירים, זה ליעד אילני, שהוא יהיה ממלא מקום ראש העיר, ורועי ברזילי, שלא איתנו פה כי אשתו יולדת בן עכשיו, ויש לנו שתי בשורות מעולות לרמת גן. אבל ראש העיר הנבחר, כרמל שאמה הכהן, אתם ניהלתם פה מערכת בחירות שלמרבה הצער הייתה לא משני הצדדים, הייתה מבין המכוערות שהיו פה בארץ. מבין המכוערות שהיו פה. מה יש לך להגיד על מערכת בחירות כל כך קשה? צר לי לחלוק עליך. מערכת הבחירות, למי שעקב בצורה מסודרת ועניינית, הייתה חד צדדית. אנחנו התאפקנו, נשכנו שפתיים וחרקנו שיניים, ממש כרחל בפני גוזזיה. ואמרתי לפעילים שלי, אתם לא משיבים, זה הכל מופיע בקבוצות הוואטסאפ, אתם לא עונים, יש לנו אמת, יש לנו אהבה, ואין ינצחו, והאמת והאהבה לעיר אין שניצחו. ואנחנו, אני אמרתי, בעיר השכנה שלנו לא היו בחירות לראשות העיר, כי ראש עיר טוב בערים כמו גבעתיים ורמת גן לא צריך בחירות, יש פה מספיק לעשות טוב לכולם. לא צריך להשאיר אפילו מחלוקת קטנה ולא אכזבה קטנה. אנחנו הולכים לקחת את רמת גן ולהחזיר אותה להוביל כמו שהבטחנו בבחירות. אתה מדבר על ערים סמוכות, יש לך פה את תל אביב ליד, הרבה מאוד מהתושבים שלך מגיעים לתל אביב כל בוקר בשביל לעבוד, והמצב התחבורה פה והתחבורה הציבורית רעה מאוד. מה יש לך, מה התוכניות שלך קדימה בשביל התושבים? אתה רוצה שאחרי חודשיים של קמפיין ואחרי שכבר כל העצמות שלנו כואבות אני אפתור את בעיות התחבורה? אלה בעיות כבדות. אבל יש בעיות יותר פשוטות שמעיקות מאוד על התושבים ברמת גן שאפשר לטפל בהם בטווח זמן מיידי. הבטחנו לנקות את העיר, אנחנו ננקה את העיר, ננקה גם את רחובות העיר וגם את השחיתות ממסדרונות העירייה. אלה דברים שתוך כמה חודשים יראו שינוי דרמטי. נאמר מזל טוב, נאמר רק... המשפחה נפלאה מאוד לאורך כל הקמפיין הזה וגם לאורך הקמפיין הקודם. האם היום סגרת מה... יש לך משהו להגיד לאשתך שצועדת פה ומחובקת איתך לאורך כל הדרך? קודם כל, תודה ענקית זה למשפחה שלי ול... אשתי היקרה, הם הרי לא רצו שאני אתמודד, התנגדו נחרצות, אני כפיתי עליהם את ההתמודדות הזאת כי זה משהו שבא לי מבפנים. הם שילמו מחיר אדיר, אני רגיל לדברים כאלה, עד כמה שאדם יכול להיות רגיל לדברים כאלה. הם אנשים פרטיים, הם ספגו אש וספגו הרס ברמות שאי אפשר לתאר. לכן אני מעריך מאוד, אני באמת, זה... אבל, אני חייב לומר, אחד השיקולים שהכריעו בסוף כן להתמודד, היה לי חבר חכם שאמר לי, תקשיב, אתה רוצה לעשות טוב למשפחה שלך? אתה רוצה לתקן את העוול שנגרם לפני 5 שנים? לך תתמודד, תיבחר, ותוך 2, 3, 4, כל רמת גן תכה על חטא על מה שעשו כאן לפני 5 שנים. ואנחנו מתחילים בכך היום. כרמל, בשידור חי, רק נאמר לך. כמה זה עזר לך? ליעד אילני היה גורם מפתח בניצחון, והוא שותף מלא שלי. חוץ מזה שבכרטיס הביקור שלי כתוב ראש עיר ובשבילו כתוב ממלא מקום ראש עיר, החדר שלי הוא חדר שלו, הכיסא שלי הוא כיסא שלו. אנחנו באים מאותה אג'נדה, אנחנו נעשה הכל ביחד. אין לי שום תחרות של אגו, אין לי חוסר ביטחון מאף אחד מהסגנים שלי. אני בטוח בהצלחה שאנחנו נצליח. יש מקום, כמו שיש מקום לכל האוכלוסיות בעיר, יש גם מקום לכל מנהיגי הציבור ברמת גן לעשות עשייה טובה ושיצליחו. לכן
לכן אמרתי לו, ליעד, כמה תיקים שאתה רוצה כך. רק תפעיל אותם, תביא תוצאות, תביא ברכה לעיר, תביא הצלחה. אני רוצה שהתושבים יחזרו לחייך. התושבים היום הצביעו עם זעם. התושבים יצאו להצביע עם זעם. עמדנו, הגענו לפה, אתם צריכים לזכור. הגענו לקמפיין של פחות מחודשיים, של מועמד שלא היה כאן 4 שנים, היה 3,000 קילומטר מכאן בפריז. הניצחון הוא לא רק בזכות העשייה שעשיתי עד היום ברמת גן או כאיש ציבור, ולא בזכות הקמפיין המצוין והעשייה של ליעד אילני ומי שהוא. הניצחון הוא בגלל שהייתה פה קדנציה רעה. היום זה כבר לא קמפיין, אני אומר את האמת כמו שהיא. היה פה ראש עיר שהוא היה תקלה לעיר. אנחנו באים לתקן את התקלה הזו. אנחנו באים לנקות, באים לסדר, באים להחזיר את האכיפה לעיר, באים להחזיר את התקווה ואת החיוך לתושבים. יש לך משהו לומר לזינגר באופן אישי? מול דרכנו בעצם? אני אומר לזינגר באופן ברור, תחסוך את השיחת טלפון אם אתה לא מתנצל. אם אתה מתנצל על מה שהיה, אתה לא צריך להתקשר אליי, אני אתקשר אליך. אני אתקשר להגיד לך כל הכבוד. אם אתה לא מתכוון להתנצל על מה שעשית לילדים שלי, להורים שלי, לאחים שלי, לאשתי, תחסוך את הטלפון. אם תתנצל, אני חוזר, אני אתקשר אליך ואני אבוא ללחוץ את ידך. עד אז, תחסוך מאיתנו את הדברים האלה. תודה רבה. ארמל, בשם וויינט רק נאחל לך בהצלחה גם באולפן. תודה רבה, איתי. ברשת שלום לשוקו.